אז היום זה ט"ו באב, יום מאוד חשוב, מאוד מיוחד בשנה היהודית, וזה קשור מאוד, לפי מה שכל העולם מדבר, זה קשור מאוד לאהבה. אוקיי? זה מה שכן אומרים, זה יום האהבה היהודית, משהו כזה. אוקיי. אז בואו נתחיל עם זה. מה זה אהבה? מה זה המושג אהבה? המשפחה שלי. אוקיי. אתה טועה. אוקיי. אבא. אבל זה יופי. זה ממש... ואולי אתה תקבל איזה גלידה אחר כך מזה, אבל בכל זאת... בירה. אבל יש אנשים שאנחנו אוהבים. יפה. מה זה אהבה? מה זה אומר שאני אוהב? שאני רוצה שיהיה להם טוב, שהם יהיו מאושרים, שיהיו בריאים ומאושרים. שיהיו להם הרגשות טובות וחיים טובים. אוקיי? כן? אוקיי. אז אם מסתכלים בגוגל, לא באהבה, כי כשמסתכלים בגוגל באהבה מקבלים love. אוקיי? אז בואו נדבר על מה זה love, מה זה אהבה, המושג המערבית. מה זה love? אז love כתוב an intense feeling of deep affection. זה הרגשה שאני מרגיש כלפי השני. הרגשה. יש כמה עוד אבל באותו דרך. הרגשה אצלי, אם אני אוהב, אם אני מרגיש אהבה, יש לי הרגשה טובה. אני נהנה להיות איתם, דברים כאלה. אז צריך לשאול אז אם זה באמת נכון. כאילו, אם אני מסתכל על החיים, אם אני רוצה קשר טוב עם מישהו, זה אומר שאני רוצה להרגיש טוב כשאני כאילו, איתם. זה סך הכל מה שאני רוצה, שאני רוצה להרגיש אהבה, אני רוצה להרגיש טוב איתם. יש עוד משהו מאוד מעניין, עוד מובן של המילה love, שמדברים על המושג to make love. מה זה to make love? זה פעולה פיזית, נכון? אבל מה זה אומר, אם אנחנו מסתכלים על המילה love, זה אומר שזה מייצר אצלי הרגשה טובה. כן? זה הרעיון. עכשיו, גם כשמסתכלים בגוגל על איזה מילה, אז מקבלים כמה נפוץ המילה הייתה בשנתיים האחרונות בספרות. אז מילה love זה מאוד מעניין, שהייתה בשיא מ-1800 עד 1900 בערך, של 0.03% של כל המילים בספרות האנגלית, ואז זה יורד. זה יורד עד 1960 בערך. עד ה-80, ואז זה עולה קצת. מה זה אומר לנו? שפחות משתמשים במילה love בספרות האנגלית. אז קודם כל זה אומר לי שאולי יש פחות עניין במושג של love. אבל יש משהו שלקח את המקום. אם מסתכלים על המילה סקס, אז זה בדיוק הפוך. לפני 1900, המילה סקס זה פשוט או זכר או נקבה. זה פשוט ככה. זה לא עוזר. אי אפשר לדעת קונוטציה from this Google search. נכון. אבל זה עדיין מעניין. שאז המילה סקס לקח איזה מובן אחר ותפס את המקום שעליו. זה אומר לי, לפחות, שאנשים פחות מתעניינים בהרגשה הזאת לפעולה, לאיך אני מייצר אצלי את ההרגשה. אז זה מאוד מעניין שלי.
אז עכשיו זה מה שכולם מדברים עליו. עכשיו ביהדות... בשנות ה-60 אני מניחה שזה לא ירד. מה? המילה סקס. לא, זה עלה, לא, בדיוק. בשנות ה-20 ו-40 זה עלה עד השיא, ב-60, כן. ואז זה ירד קצת גם. עכשיו, מה זה אהבה ביהדות? זה לא זה. זה לא הרגשה טובה. זה משהו אחר לגמרי. ויש סיפור של הרבי מקוצק, שהוא היה מאוד חד, מאוד מעניין, בן אדם מאוד מאוד מרתק. סיפורים נפלאים. אז הרבי מקוצק היה עובר באיזשהו שביל וראה ילד אוכל דג. והילד אכל את זה עם חשק. אז הרבי מקוצק אמר, ילד, אתה אוהב את הדג הזה? אז הילד אמר, כן, אני אוהב את זה, זה כל כך טעים. אז הרבי מקוצק אמר, לא, אתה לא אוהב את זה. אם היית אוהב את הדג, לא היית אוכל את זה. למה אתה אוכל את הדג? כאילו, תשים את זה בים, תן לו ליהנות. למה אתה אוכל אותו? אתה אוכל אותו כי אתה אוהב איך שאתה מרגיש כשאתה אוכל את הדג. זה משהו לגמרי אחר. וזה מה שבעולם המערבי, אהבה זה כלפי פנים. מה אני רוצה? ביהדות זה הפוך. זה מה הוא רוצה. אהבה זה שאני רוצה לדעת מה הוא רוצה, או היא, לתת לו, וממש להעניק לו כל מה שאפשר. אבל גם זה נותן הרגשה טובה. אצלי? כן. נכון. זה נכון. זה הולך, כאילו, מי שנותן הוא גם מקבל. זה נכון. אבל אצלנו זה מתחיל עם לתת, ולא לקבל. ואנחנו רואים את זה במילה אהבה. השורש של המילה זה ה' בית. ה' בית בארמית זה לתת. אז בעצם כשאנחנו מדברים על אהבה, אנחנו אמורים לחשוב לא על איך אני מרגיש, אלא איך אני יכול לתת למישהו אחר, ובחשק וממש בשיא הרצינות, בדיוק לדעת מה הוא רוצה ולתת. אוקיי, וגם כשהפעולה הפיזית בתורה זה נקרא לדעת. זה לא עניין של לייצר את ההרגשה הטובה, לא, זה בכלל אחרת. לדעת זה לדעת להבין את הבן אדם מולי מאלף עד תף, להבין בדיוק מה טוב לו, מה לא טוב לו, מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, כאילו מה הוא רוצה, מה לא רוצה, איך הוא נהנה, איך הוא לא נהנה. זה העניין, זה העניין של קשר. זה באמת קשר. אם אני פשוט בסביבה של מישהו ואני מרגיש טוב, זה לא אומר שיש לי קשר. זה אומר שאני נהנה. אבל זה הענה שלי. אם אני מכיר את הבן אדם, יודע את הבן אדם מאוד טוב ואני אוהב, זה אומר שיש קשר. גם כי אני נותן וגם כי אני מקבל. אני מקבל את הצד. יודע צדיק נפש בהמתו. איפה זה בא? אומרים. כן? כן, לא יודעת, חז"ל אולי, משהו כזה. נשמע. איך אתה... הוא יודע, אני יודע, לא נשמע כמו משלי או משהו כזה. עכשיו, אז לאהוב, אני חשבתי על זה שבאמת, כשאנחנו מדברים, אנחנו מקבלים מכל מיני מקומות את המושגים, את ההבנות של המושגים, כאילו מעולם המערבי בעצם, כי אנחנו כל הזמן צורכים את המידע, את העולם הזה. ובאמת, אם אנחנו רוצים להיות יותר מדויק, אז אולי, אני חשבתי על זה, אולי אני אגיד לילדים שלי, כשאתה רוצה להגיד שאני אוהב מישהו, להגיד אני רוצה לתת. כי זה כל כך יותר, זה יותר מדויק, וזה נותן לי את ההרגשה הנכונה. וזה מאוד חשוב. אז איך זה קשור לט"ו באב? במגילה, במסכת תענית, יש לנו משנה, והמשנה אומרת, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ15 באב וכיום הכיפורים, שבהן בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולים
שלא לבייש את מי שאין לו כל הכלים, טעונים תפילה, ובנות ירושלים יוצאות בחולות בכהנים, ומה אומרות, בחור אשא עיניך וראה מה אתה בורא לך, אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה, וכו'. אז ט"ו באב, זה מאוד מעניין שיש לנו קשר בין ט"ו באב ויום הכיפורים, ולא נסביר את זה, אבל זה מאוד מאוד חזק. ט"ו באב, העניין הוא שיש כל מיני דברים שקרו ביום הזה, ששבט בנימין היה מותר, ביום ט"ו באב החליטו שמותר לבנות שבט בנימין להתחתן עם אחרים. הייתה איזושהי בעיה בשבט בנימין, ואמרו בסדר, אנחנו עוברים את זה והולכים הלאה. אבל מה אנחנו אומרים עם המאמר של בן שמעון בן גמליאל? זה לא מה שאנשים מדברים על זה שבנות הולכות ורוקדות ובנים מסתכלים וזה לא בדיוק כאילו רוק קונצרט או כאילו מועדון ערב, מועדון לילה, זה לא זה. כי מה אנחנו רואים? שהם שואלים בגדים זה מזה, כדי לערבב את העניין של הנוי, שזה לא עניין של למי יש לו נוי, למי יש לו יופי, למי יש לו כסף, זה לא העניין. והם הולכות ורוקדות. הבנים לא היו מסתכלים מקרוב, היו מסתכלים מרחוק. אז מה רואים מרחוק כשמישהו רוקד? מה רואים? רואים את היופי שלהם, רואים את איך זה מושך וזה לא. אנרגיה. רואים שמחה. רואים את השמחה שלהם. ואז הבנים יכולים לבדוק למי השמחה, כולם בשמחה. זה לא שהיא יותר שמחה מזאתי. לא. שמחה זה משהו מיוחד לכל אחד. וזה משהו שמאפיין את הבן אדם. אז הבנים יכולים להסתכל ולראות את הבנות רוקדות ולהגיד, זאתי מתאימה לי. אני יכול להתחבר לזאתי. זה אומר שעכשיו אני אוהב אותה? לא. זה אומר שאני חושב שבעתיד אני יכול לבנות קשר איתה. זה בסיס לעתיד. ואנחנו, לפי שהיה ויכוח עם אשתי, כשהתחתנו, היא אמרה, עכשיו אנחנו אוהבים, ואני אמרתי, לא אוהבים עדיין. וזה, כאילו, וזה, נכון, כן, אני לא אגיד איזה סתירות קיבלתי, אבל זה העניין, כאילו בהתחלה זה יפה וזה מרתק וזה נותן הרגשות טובות, אבל האהבה זה משהו שבונים, ואחרי זמן זה נהיה יותר חזק, יותר אמיתי, יותר מדויק, ויותר כאילו על הבסיס של הבן אדם. כן, אז עכשיו יש עוד סיפור מהגמרא שזה מאוד חזק. ראיתי את זה דרך אגב, יש גמרא שמדבר על זונות מדברות עם הנשים של רבנים. והזונות אומרות, הבעלים שלכם הם כל כך מכוערים, איך אתם יכולות לעשות משהו איתם? זה כאילו, איך זה? מה זה? ואני לא זוכר בדיוק את כל הקטעים, אבל בסוף מה שקורה, הנשים אומרות להן שהן צודקות. נכון, הבעל שלי הוא מכוער, אבל האהבה שלי זה כובש את הכל. כאילו, איכשהו נראה, זה לא עוצר את האהבה שלי. כי אני מסתכל ורואה מתוך הבן אדם, ויכול לראות שהוא עצם הטוב, ואני רוצה להיות איתו, אני רוצה להיות בקשר איתו, אני רוצה לבנות אהבה איתו. ובטח, בצערנו, מישהו שממש מתרכז בחיצוניות, קשה להם להתחבר לרעיון כזה. אז בעזרת השם, ביום כזה, ט"ו באב, שיש שורש מאוד עמוק
שאנחנו יכולים לבנות קשר עם בני הזוג, עם בני המשפחה, על בסיס אמת שאנחנו רוצים לתת, ורוצים לתת בדיוק מה שהם רוצים, צריכים, ושאנחנו נקבל גם, כי אנחנו גם צריך, כל אחד צריך אהבה. ממש פרסומת לזה, פרחים ושוקולדים, ולתת. אם הם אוהבים את זה. אם לא, אז צריך להיות יותר יצירתי.